שלום דמאס. שמעתי שהיית בתלמיד מצטיין, כפר הנוער, שאתה עושה בסופי שבוע, אתה עושה התנדבות, נכון? כן. שמעתי, אתה עושה הרבה עבודה. אני מאוד שמח לראות אותך כאן. תודה רבה. ואני רוצה להגיד לך שאני הזדעזעתי. הזדעזעתי מהדבר הזה. אנחנו לא יכולים לקבל את זה. המשטרה מטפלת בזה. אנחנו צריכים לשנות את הדברים. אבל שמעתי גם אותך. אתה אמרת, לא רוצה לשמוע על אלימות. זה חשוב, זו אמירה מנהיגותית. ואולי דברים טובים יצאו מהדבר הקשה שעברת. בעזרת השם. בעזרת השם. אני שמח לראות אותך. תודה רבה.